לאן הולכים? עוברים לדתק 7, דתק כוננות של הטייסת. חלק גדול מהפעילות שלנו יוצא מכאן. היממה שבה היינו אתמול בטייסת 69, טייסת הפטישים, בבסיס חיל האוויר חצרים, הייתה היממה האחרונה במבצע שומר החומות. אבל את זה עדיין לא ידענו. אתה בטח שומע את הדיבורים על הפסקת אש וכו'. כאזרח המדינה אני מייחל לזה. כחייל אנחנו סיימנו קבוצת פקודות שאנחנו מתכננים את השבוע הבא שלנו כמיקר לחימה שממשיך. לי אין את התשובות, אנחנו הזרוע הביצועית. מייחלים שזה ייגמר לעורף האזרחי, אבל נחושים להמשיך ולהתמיד במשימה שלנו כדי שזה ייפסק סופית. בחדשות כבר דיברו אתמול על עוד רגע הפסקת אש, אבל בבסיס חיל האוויר בחצרים, אתמול שוב ושוב ושוב נשמעו האזעקות מרקטות הגראד שירה חמאס מעזה על באר שבע הסמוכה. מה זה? קולות של מלחמה. כאשר דוברי חמאס מנסים לטעון שהם מנסים לפגוע בבסיסי חיל האוויר, חצרים, חצור ותל נוף. אנחנו בחצרים ייצרנו תוכנית בבסיס שנקרא בחצרים לא עוצרים, ויש חשיבות רבה לרציפות פעולה המבצעית והרציפות התפקודית של הטייסות המבצעיות, טייסות התמיכה והבסיס כולו, ככה שאם גם אם יש פגיעה בנקודה מסוימת, הבסיס יודע להמשיך ולתפקד ולהוציא את המשימות שלו בלי עצירה. כן, למרות ירי הרקטות הכבד אתמול, המכונה של טייסת הפטישים לא הפסיקה לעבוד. מטוס F-15I-1 המריא לתקיפה בעזה, מטוס F-15I אחר חזר מתקיפה בעזה, ואז מחמשים אותו האנשים הטכניים, ושוב לתקיפה הבאה. מטוס רם, F-15I, הייחוד שלו זה יכולת נסיעת חימוש, טווח ארוך ו... יכולת טיסה בלילה. לטוס נמוך, בלילה חשוך, להיות מדויק, עושים את הפצצה, בואו למטרה. מה זו הפצצה הזו? זו פצצה תוצרת ישראלית, בדיוק מאוד גבוה, במשקל של 1 טון, גם עם טווח גדול, גם עם יכולת פגיעה מאוד מדויקת, שגר ושכח. זה הפצצה שמכניסים למטרו, מה שנקרא? גם כאלה מכניסים למטרו. מפקד חיל האוויר, האלוף עמיקם נורקין, בחר בטייסת הפטישים להוביל את התקיפה הראשונה והמרכזית נגד המטרו, אותן מנהרות תת-קרקעיות של החמאס, מאות מאות קילומטרים של עזה תחתית, שבהן הסתתרו אנשי החמאס, ומשם גם ניהלו את מטחי הרקטות הכבדים על הדרום ועל המרכז. המטרו הראשון היה מטס מאוד גדול, זה היה אירוע, אמרתי לך, מאוד מרשים פעם אחת לראות את כל חיל האוויר נאסף בשמיים ומתארגן לביצוע של מכת אש כל כך מרוכזת ומסיבית. ופעם שנייה עם אחריות מאוד כבדה, לראות שכל החימוש הזה, כל המטרות האלה ייפגעו במדויק ושלא נפגע באנשים שלא התכוונו לה. ואם בקיץ 2014, במבצע צוק איתן, טייסי חיל האוויר ידעו פחות מדי על השאלה הקריטית איפה ואיך לשים את הפצצה מהאוויר כך שתפגע במנהרות של החמאס, בקיץ 2021 המצב שונה. יש מכשול תת-קרקעי בגבול נגד המנהרות, יש חיישנים וסנסורים תת-קרקעיים ואמצעים נוספים שהפכו את המנהרות לנראות, למלכודות, ובאמצעות טכניקות תקיפה חדשות, מוטטו טייסי חיל האוויר יותר מ-100 קילומטרים של מנהרות החמאס. הרבה מהקילומטרים האלה רשומים על שמם של טייסי טייסת הפטישים מחצרים. אז איך זה נראה בגובה שלך, שאתה מתקרב לרצועה בגובה של עשרות אלפי רגל? אתה רואים? רואים, רואים גם בעיניים וגם באמצעים שיש על המטוס, ו... רואים שיש מלחמה. זהו למשל סרטון תקיפה שטרם פורסם על תקיפה שביצע טייסת 69 ב-18 במאי במסגרת מבצע דרום כחול, המבצע נגד המנהרות התת-קרקעיות של החמאס. פיטר, אוטל. אוטלה, 84, מאסטר, מטה. יש מאסטר, מטה. אוקיי, שלא תפגיע. יש לכם פצצות? איומים. תמשיך מזרח לבלוק שלכם ולקרוא שלנו. בעזה כידוע אין איום על חופש הפעולה של חיל האוויר, שמה המשחק במקום הכי צפוף, הכי עני בעולם, הוא הדיוק. כשאנחנו עושים לתקיפה, המעטפת המודיעינית ומעטפת האחיזה על המטרה היא מאוד מאוד גבוהה. אנחנו נדרשים במערכה בעזה לעבוד בצורה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר כירורגית בוא נגיד, בגלל הצפיפות.
צפיפות של האוכלוסייה בגלל המרחב האורבני המאוד צפוף. לא כנראה כמו ילדים. יש פה ילדים. ילדים מהר, זה לא ילדים. עצירת תקיפה קורית כל הזמן, זה ממש עניין שגרתי. חיל האוויר עושה כל מאמץ כדי למזער את הפגיעה בבלתי מעורבים. וגם צריך להגיד, האויב שלנו, ואני מכיר היטב את המטרות, שם את עצמו באופן מכוון ומתכוון, בתוך בתי ספר, בתוך מסגדים, בתוך אזורים צפופים, מתחת לבתי חולים, מתחת לבתי ספר. ובסופו של דבר, אל תגלו לאף אחד, אנשי טייסת 69 הם גם אזרחים במדינה הזו, וגם אבות. מפקד הטייסת, סגן אלוף עין, שלח למשל את האישה והילדים לסבתא במרכז הארץ, ולא, זה ממש לא פשוט לו, כאבא. הבת שלי נתקפה חרדה, ודיברתי איתה בערב, בוכה, עצובה, דואגת לאמא שלה, דואגת לאח שלה, דואגת לאבא שלה. ודיברנו על זה שאנחנו צריכים להיות חזקים, ושאנחנו ממשיכים לעשות את העבודה כדי שיהיה לנו שקט. הגנה על הבית תרתי משמע. טייסת 69 היא הטייסת האסטרטגית של חיל האוויר הישראלי. המפציצים הכבדים. היא הטייסת היחידה שמפעילה את מטוס הרם, מטוס ה-F-15I, שנחשב כיום בחיל האוויר למפציץ הכבד ביותר על שום יכולת הנסיעה שלו, של תחמושת, פצצות וטילים, 11 טונות בכל תקיפה. טייסת 69 היא טייסת ייחודית בחיל האוויר. היא היחידה שמפעילה את המטוס הזה שנמצא כאן לצידנו. הייחוד שלו היא גם טווח הפעולה, גם היקף נסיעת החימוש וגם הגיוון. טייסת הפטישים הוקמה עוד ב-1948 בחיל האוויר הצעיר של המדינה שרק קמה, תוך כדי מלחמת העצמאות. היא השתתפה בכל מלחמות ישראל, וגם היום, ב-2021, ישנו עדיין פצע אחד פתוח בטייסת 69, פצע שלא יגליד לעולם, של נווט אחד שלא חזר הביתה מתקיפה בלבנון. קוראים לו רון ארד. לפני חודש חזרנו מפריסה ביוון, תרגיל רב-לאומי שהשתתפנו בו. חיל האוויר הישראלי קיבל אחריות על משימת חילוץ טייס נוטש. והחבר'ה שלי שקיבלו אחריות למשימה הזאת באו אליי וביקשו אישור לעשות תדריך שונה מהתדריך שמקובל בנאטו. וגם ביקשו אישור לדבר על המקרה של החילוץ של איש האווירם, שהוא היה טייס של רון, והכישלון בחילוץ של רון. וצילמנו תמונה של החבר'ה שלנו מתדרכים, דגל יוון על הבמה, ותמונה של רון ארד, והראו את הסרטים פעולת החילוץ. וטסנו שם יחד עם פנטומים יוונים. זה היה המטוס הקודם של הטייסת, שבו רון נפגע ונפל. וכשחזרנו ארצה, אחרי שאחד הטלפונים הראשונים שעשיתי היה לתמי ארד, לאשתו, וסיפרתי לה. אמרתי לה שלא יכולתי שלא לחשוב עליה, ושלחתי לה את התמונה, ואמרתי לה שכל אנשי הטייסת מאוד מאוד התרגשו על האזכור והזיכרון שהוא עדיין חי ופועם בקרבנו. ואני מאוד שמח על הקשר שיש לטייסת עם המשפחה. קומן הקן, יאללה מטרה. בספטמבר 2007 היו אלה ארבעה מטוסי F-15I מטייסת הפטישים שיצאו להשתתף במבצע מחוץ לקופסה. המבצע להשמדת הכור הגרעיני הסורי של בשאר אסד בדיר אזור, מבצע ששינה את ההיסטוריה של המזרח התיכון. טייסת הפטישים היא גם כיום מהטייסות שפועלות הכי הרבה בסוריה וברחבי המזרח התיכון, במקומות חשוכים ורחוקים, לסכל את הברחות הנשק של האיראנים לחיזבאללה, למנוע את ההתבססות של האיראנים בסוריה. ההבדל הכי משמעותי הוא שכאן אנחנו פועלים באופן גלוי, ובמקומות אחרים אנחנו פועלים באופן מאוד חשאי. חלק מזה נובע ממעטה של חשאיות שמדינת ישראל מבקשת לשמור לעצמה. ירו עליך פעם, טיל קרקע אוויר? ירו עליי. איך זה מרגיש? אנחנו מאוד מתכוננים לרגעים האלה, מדמיינים אותם, מתרחשים אותם, מתאמנים עליהם בטיסות האימונים שלנו, גם באוויר וגם בסימולטורים, וקשה באימונים, קל בקרב. היה זה הרמטכ"ל הקודם, גדי אייזנקוט, ומפקד חיל האוויר, עמיקם נורקין, שהעניקו לטייסת 69 צל"ש מיוחד על הפעולות שלה נגד האיראנים. זה מעיד על
על איכות העשייה, איכות המחשבה, איכות התכנון, איכות העשייה, איכות הביצוע והעשייה המתמשכת של הטייסת. היממה שבה היינו אתמול בטייסת 69, טייסת הפטישים בבסיס חיל האוויר חצרים, הייתה היממה האחרונה במבצע שומר החומות, אבל את זה עדיין לא ידענו. עכשיו אנחנו כבר יודעים, הסבב הזה נגמר, וגם הערב הזה, ערב שבת, אף אחד עדיין לא הולך לשום מקום בטייסת 69, כולם כאן מחכים לראות, טייסים, נווטים, אנשים טכניים, האם הפסקת האש השברירית תישמר. ברצועת עזה. אין מטרה במזרח התיכון שרחוקה מדי או מורכבת מדי לחיל האוויר ולטייסת 69.